צרפתי מכל הלב, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך בריאות שלמה, אריכות ימים, ונזכה שנינו, לא רק את, שנינו, בנישואים של אבישי ואיתי בנות התוצאי החיים שלהם. ואם ירצה הקדוש ברוך הוא, שנינו נראה מינים, אם ירצה השם. וכמובן, ואתם אורחים יקרים. ושנעגוג לך 90. כן! כבר לא יסלחו לכם. כבר עוד 10 שנים. בעזרת השם. ותודה לכם באמת שבאתם לכאן ושימחתם אותי. אני חושב שמגיע לי, לא? ברוכים תהיו, בואו. שלום, רק חצי דקה מזמנכם. אז הם עושות הכל בחשאי ככה שסבא לא גילה את זה, והם בחיים לא יודעו בזה, אבל כל הכבוד, באמת מגיע הרבה תודה רבה לקדוש ברוך הוא כמובן, ולאמא שלי. רגע, קודם לסבתא נעמי, ולאמא שלי ולדודה אפרת, ולאבישי חיים ואסף, ודוד איתי ואבא שלי, וכולם, כי באמת הם ימים ולילות ולא ישנו, ואם הם ישנו על קצת, אז באמת מגיע להם כל הכבוד, והם עשו עבודה נהדרת, אז אמא ואמא, כל הכבוד. אמא כל הכבוד, אמא כל הכבוד. לסבא כרצונכם. לברכה צריכות להכלל מהמילים הבאות: מזל טוב, אוהבים, שמחה, בית ספר, חיים, עשית, קרמבו, מכולת, דני, אבא ואמא. בהצלחה. בהצלחה, לסבא אביתר, מזל טוב, אוהבים אותך כולם, מקווים שבבית ספר עשית חיים להשתדל להיות תמיד בשמחה. תמיד שבחיים שלך יהיו מתוקים כמו קרמבו ודני, שתמשיך לעשות כדי לשבת במכולת, אוהבים כולם, ואבא ואמא בחיים.